טבלה מעניינת ואקטואלית, ימים אלו עוד מעט יום ירושלים. אם כן, מה התורה באמת אומרת על ירושלים? מה ירושלים? כן, חיפשנו פגישה של ירושלים, כמובן עיר קודש, ציון, דברים שקשורים לירושלים, וזה מה שהופיע. אם כן, יש לנו פה את ירושלים, אפשר לראות את ירושלים, הופיעה פה, ממש לצידה עיר קודש, וציון, וכמובן, כמו שאומרים, דבר השם, ירושלים, דבר השם הופיע, וכמובן תורה, כי מציון תצא תורה, וכן ציון, תורה. לא גדולתה וחשיבותו של ירושלים, כמובן, בהיותה עיר קודש, של, עיר של קדושה, של תורה, של דבר השם. כן, לצערנו, השטן עושה הכל, כפי שרואים בחדשות, שרוצים כבר לחלל את ירושלים, לעשות אותה כמו תל אביב, בתי קולנוע, מסעדות כבר נפתחות, חילול שבת, כמובן שלא ספק מצב כזה יכול לפגוע בירושלים, אולי לתת אותם לישמעאל, שמחכים לכך. יחד עם זה גם פה יש פה את היסוד, וזה היסוד שמידת היסוד, הקדושה, היום בשבוע של מידת היסוד, וגם תשע"ה, השנה הזאת, כנראה זה מסר שחשוב לשנה הזאת. מה מעניין ביותר שראינו, שלפני אותו דילוג של ירושלים, עיר קודש, מופיע פה ביטוי מעניין, אור נון. אור נון זה מרמז על 50 שערי בינה, כידוע כתוב בספרים שזה בעצם מה שהתגלה, ביאת המשיח. ואולי הדבר המעניין ביותר והמאפיין את המיטוטה של תלה זו, שזה המקור של ירושלים, אברהם יעקב, אברהם בהתחלה ואחרי זה יעקב, כמעט ביקרא, אברהם שם המקום, אהו, השם יראה, כלומר מקום העקידה, עקידת יצחק, אשר יאמר היום, והר השם יראה, כן? יראה זה כמובן היסוד של ירושלים, האותיות יוד רש אלפי גימטריה, מתי שזה כמו ירושלים, שלם, העיר שלם ו... שקרה במלך, ויחד עם זה יש לנו פה את ממש את מקור העיר ירושלים, שזה עיר שהשם נראה בה, שהשכינה מתגלית בה, וכיוון כל פעולה של חילול שבת, ביאה בצניות, בקדושה, רק מסלקת חס ושלום את השכינה ירושלים, ובעיות גדולות הולכות ונפתחות בה. אם כן, טבלה מעניינת, מאוד משמעותית וחשובה, וגם חסר וחשוב, מסר חשוב על מהו יום ירושלים.